מה מצב אנשים? כאן ג'וקר, בסרטון חדש. ובסרטון שלום אני רוצה לעשות את דירוג היוטיוברים בישראל, רק בישראל, כי באמת זה מה ששווה. אז שנייה אחת לפני שאנחנו מתחילים, אתם באמת מוזמנים באמת ללחוץ פה לסובסקרייב, ללחוץ פה את הפעמון, ואז לשים לייק, וזהו בעצם. אז בואו בעצם נתחיל עם היוטיובר הראשון שלנו, שזה פדיקסול. פדיקסול, אני לא יכול לתאר בן אדם אחר יותר טוב ממנו. פדיקסול הוא באמת בן אדם שאני גדלתי עליו. באמת בן אדם שיודע לעשות תוכן, מקלל, שאני אוהב את ההומור הזה של הכללות. אני חולה על הבן אדם הזה, הוא יוטיובר כזה אגדי. אבל יש בו לפעמים קצת שהוא יורד על, קצת ממש קצת, שהוא יורד באמת על אנשים, הצופים שלו בעצם, הוא ממש יורד עליהם. לא ממש, כאילו, קצת הוא יורד עליהם, וזה לא כזה מחבט של פדיקסול, אבל פדיקסול 10 מתוך 10, אני יכולה להבין על זה, חיים שלי אתה. אורי ורד, וואו, ג'וקר, כפרה עליך, תקשיב. אורי ורד, אני לא זוכר אם קוראים לו אורי ורד, אבל אני יודע שהוא גם 10 מתוך 10, הוא מצחיק את הקהל שלו, הוא עושה מלא דברים שבאמת מצחיקים את הקהל שלו, שזה באמת כאילו, זה תוכן שבאמת רוצים לצפות בו, אנשים באמת רוצים לצפות בתוכן הזה. זה תוכן שמצחיק את כולם, אני לא יכול לתאר משהו אחר. 10 מתוך 10, עדיין בו שום בעיות. מאסטרפיס, באמת. עכשיו, רונן ג'י ג'י. אני שם היום את כולם במלך שבמלכים. רונן ג'י ג'י. הוא טיפ של הטופ. אני יכולה, בן אדם הזה ממנו לקחתי השראה. בגללו אני עכשיו צועק בלייבים, כי זה מצחיק בטח את הצופים, ואני יכולה עליו. 10 מתוך 10, אבל אני חולה על הבן אדם הזה, אין מילים אחרות לתאר. וזהו בעצם, אני אוהב, חולה על רונן ג'י ג'י. אם אתה צופה בזה, אני אוהב אותך. סתם, אח שלי היקר אוהב אותך. ובואו נעבור שנייה לשובר מסך. שובר מסך, גם טיפ 10 מתוך 10. הוא עושה פה את הסרטונים של איך קוראים להם? לא זוכר איך קוראים להם, מה? נגיד עם הג'חנון פלאפל של אבטר, זה מצחיק, האנשים באמת צוחקים מהסרטונים האלה. הוא באמת יודע לדבר מול מצלמה, שזה כבר משהו טוב, וזה ממש כאילו 10 מתוך 10. עכשיו אולימפיק אנג'ל, לא יודע אם ככה קוראים לו, אני יודע שהוא עושה מלא סרטונים, אני לא יודע אם זה אולימפיק אנג'ל, לא יודע, אני לא מכיר אותו. אז אוקיי, רוי, באמת שרוי הוא עושה אנימציה כזאת טובה. אתם כנראה עכשיו תראו קטע מתוך הסרטון שלו, תסתכלו איזה עריכה טובה הוא עושה, וזה באמת כאילו רק הוא עושה את זה. אני יכולה, הבן אדם הזה הוא יודע לשעשע, הוא גם עושה משהו שאנשים באמת עושים, והוא 10 מתוך 10. אני יכולה על הבן אדם הזה 10 מתוך 10, זה מה שיש לי באמת להגיד לו, וזהו. אני יכולה הבן אדם הזה. רמוס, איך קוראים לו? רחום, נכון. רחום הוא סבבה. הוא יודע לערוך, הוא יודע לעשות פרודיות, הוא יודע הכל, אבל הוא כבר לא מעלה, אני לא יודע מה יש לו בזמן האחרון. וגם לא רק זה, יש לו את הריב הזה עם נדב הצב וזה, נכון? נדב הצב, אני לא יודע כבר מה קרה שם, ונראה לי מזה הוא הפסיק לעלות דברים. הוא סבבה כזה, אני יכולה, אבל הבן אדם הזה הוא מצחיק אותי לפעמים, כאילו פרודיות שלו באמת מצחיקות. 8 מתוך 10. אחלה שלך. דרדר 10 מתוך 10, יודע לערוך, יודע לא להצחיק, אבל נגיד 10 דברים שעושים בחופש הגדול ודברים כאלה, זה ממש מצחיק ודברים כאלה. אז באמת, גם דרדר 10 מתוך 10. אותו דבר סרקליזו. סרקליזו יהיה פה בטוב מאוד. הוא יהיה בסבבה, הוא בטוב מאוד. אני אוהב אותו רצח, אבל מתי שהוא הפסיק כבר עם כל הוולוגים וזה, לא מעניין אותי, לא כלום. עכשיו הוא בטח פתח, הוא פתח 100% סרטון ערוץ של פורטנייט, שזה כבר ממש מבאס, ובאמת אני רוצה שהוא יחזור עם הוולוגים, כי אם הוא לא חוזר עם הוולוגים, סתם, אח שלי יקר, באמת שאני חולה עליך. ובואו נעבור בעצם ליוטיובר הבא, שזה פלקס סקילס. פלקס סקילס, אחי, הוא גם, יש פוטנציאל,
כי הוא לא צריך לעשות רק פיפה, כי פיפה זה לא מעניין את כל האנשים היום בעולם, וגם הוא עושה כדורגל. מעניין מלא אנשים, כן, אבל לאלה שבאמת עכשיו בתוך היוטיוב זה פיפה, אבל אני יכולה לבן אדם הזה ממנו למדתי קצת תרגילים של כדורגל, אבל יש פוטנציאל. מין דה גיים, באמת שהוא סבבה כזה, אבל הוא עוד פעם, הומור לילדים שזה כאילו, הוא בלי כללות, לא כלום, זה לא מצחיק. סבבה כזה, באמת שאם הוא היה קצת יותר מקלל וזה, יותר צחוקים, זה באמת היה מצחיק ויותר טוב. וזהו באמת, אני חולה אבל הבן אדם הזה. TGI, המלך שבמלכים בלי לשאול what the fuck. הוא יודע לערוך, יודע להצחיק, מקלל, אבל הוא חוסם את הכללות, כי ממש לא. קיצור, הבנתם? אני קיצור חולה הבן אדם הזה, 10 מתוך 10 אני נותן לבן אדם הזה. באמת שהוא באמת כאילו 10 מתוך 10 אני חולה הבן אדם הזה. אין בו כלום, אין נערות, אין כלום. וזהו. שיח פיננס, נכון? שיח פיננסי, כן? גם 10, מה זה? כולם אצלי היום במלך שבמלכים. שיח פיננסי הוא בן אדם באמת מצחיק, אני לא זוכר איזה סרטונים, אבל ראיתי כמה סרטונים, נגיד אם עכשיו שהוא הרג חזירים במיינקראפט, ואז קיצור משהו כזה, אני מתתי שם מצחוק, אני חולה הבן אדם הזה, הוא אחלה של בן אדם. שיח פיננסי 10 מתוך 10, אין מילים אחרות לתאר. ובעצם נעבור ליוטיובר הבא, שזה טופ סטרייק, יש פוטנציאל, אני חולה הבן אדם הזה, אבל הוא רק עושה מיינקראפט שזה לא כזה מעניין אותי. לפעמים הוא גם עושה הצד האפל של הדברים, ווואלה, זה כאילו מצחיק, מה זה מצחיק? לא, הוא לא עושה הצד האפל, כן, לא זוכר מה הוא עושה, אבל הוא עושה משהו עם משחקים. קיצור 5 מתוך 10, אני לא כזה אוהב את המיינקראפט, כי הוא עושה בדרך כלל רק מיינקראפט, אבל יפה. מר שיבולת, אם אני אתן לי אין דה גיים, זה גם מר שיבולת יצטרך להיות פה, כי מר שיבולת הוא משחק המון גס, גם אין דה גיים, משחק כמו פורטנייט, שזה משחק שאני באמת רוצה למחוק עוד מעט, באמת. קיצור, מר שיבולת, באמת שהוא, אפילו אני אתן לו טוב מאוד, מה זה השאלה הזאת? טוב מאוד, אפילו הוא בן אדם שבאמת מצחיק את הקהל לא מצחיק, אתם יודעים, יש לו את הרגש, יש לו. הוא אחלה של בן אדם, יכול היה בן אדם הזה. וזהו, אם הוא היה צריך לשנות משהו, שיעשה רק המון גס, באמת. בלו דרופ, יש פוטנציאל, הוא עושה רק על מעמקי הים, אם אני לא טועה, מעמקי הים. קיצור, הוא עושה רק על מעמקי הים, שזה כבר לא מעניין, שזה רק על מדע וזה גם לא מעניין. אבל אחלה, אילנו, שאם אתם מדברים על האינסטגרם, בטח שאני סתם חברים, אילנו, אני אוהב את הקטע משהו עם וואו, מה יש לי היום? באמא שלי לא זוכר כלום. אני אוהב את הקטע הזה, מטרידים אותי באינטרנט, עונה למטרידים, כן, עונה למטרידים, זה ממש מצחיק אותי. אני גם רושם לה דברים רק שהיא תענה לי, אבל בכללי, אם את רוצה סרטון זה 10 מתוך 10. דין ודברים עם איך קוראים לו? דרור, נכון. דין ודברים, 10 מתוך 10 יודעים לערוך, אבל חבל משפחת שוויץ להם באמת כאילו מלא זמן לוקח להם לעלות סרטון, אפילו שזה מלא עריכה, אני מבין אני יכולה על האנשים האלה ששם מדבבים הכל, וזה באמת 10 מתוך 10. שאלו קצת יותר דברים, זה מה שהם באמת צריך שהם באמת יעשו, וזהו. עכשיו קריסטינה לא צופה, לא מעניין אותי, פעם הייתי צופה בה מלא, אם אני צופה בה זה רק באמונגס, כי כל הדברים האחרים לא מעניינים אותי, מיינקראפט לא מעניין אותי, שום דבר לא מעניין אותי משם, אפילו שבא לי קצת לחזור למיינקראפט, כי מלא אנשים, חברים, אמרו לי לחזור, אבל בסדר, אבל לא צופה ולא מעניין אותי. נוזי בנוזי,
בוא נראה, נוזי בנוזי, הוא בעצם, הוא סבבה, הוא באמת סבבה, אם בלי זיגי, בלי בנוז, לא. זיגי, שנייה. זיגי לא יכול להסתדר בלי בנוס כי לא היה מצחיק את הקהל והם כנראה היו מורידים סאב, ובנוס לא יכול להצליח בסאבים בגלל זיגי, אז בעצם אני נותן להם שניהם אותו דבר. שניהם 10 מתוך 10, אני חולה על האנשים האלה, במיוחד על בנוס, מצחיק רצח, וזהו. עכשיו חברה של רונן, גם איטל, יש פוטנציאל, אני לא יודע איזה סרטונים היא עושה, אני רואה לפעמים סרטונים שלה, בעיקר נכון, של המונגס וזהו. אותו אני לא מכיר, הלל פרודי הוא טוב מאוד, אני חולה על הבן אדם הזה, הוא מצחיק אבל הוא פרש כבר מיוטיוב אז לא כזה אכפת לי. פלאש לא צופה, לא מעניין אותי. מיכאל ספיר לא צופה. אליאור בילוקס, עכשיו אליאור בילוקס הוא בן אדם אגדה, אני יכולה על התוכן שהוא עושה, באמת כאילו אם הייתי יכול אפילו להביא לו יותר מהמלך שבמלכים, הוא היה שם, מה שאני לא סובל שהוא עושה מלא קליק בייטי שזה כבר באמת מציק, אבל זהו. בעצם אני אוהב שהוא מקלל הומור קצת לילדים לפעמים, אבל אני אתן לו פה המלך שבמלכים. רס הפני, אני לא צופה. מג'סטר או מג'סטה, לא זוכר כבר. אני יודע שהוא 10, לא, הוא אפילו לא 10, הוא בסבבה כזה. אני אוהב את הקומנטרי שהוא עושה, אני באמת חולה על דברים של קומנטרי. בגלל זה פעם הייתי צופה בפיירוולף וכאלה. פיירוולף פה, לא פיירוולף לא פה. אבל בסדר. אלמוג וולף. אלמוג וולף הוא... אני והוא מדברים באינסטגרם וזה לא קשור ולא אכפת לי מזה. אלמוג וולף, אתה באמת מגיע לך, יש פוטנציאל, תעזוב כבר את הפרקור אחי, זה לא מעניין. רמן גיימינג, אני לא צופה, לא מעניין אותי. בן קיסר, גם לא צופה. אדיר אלעד, המלך שבמלך, סתם חברים. אדיר אלעד. אוקיי, סנקס, אני לא צופה, הוא לא מעניין אותי. אקספינר, אני לא יודע מי זה. כאילו אני יודע מי זה, אבל לא מכיר אותו. פרטיז, אני לא צופה. סקיובון, נכון? סקיובון לא צופה. הוא אמרו לי שהוא חר של בן אדם, שהוא אנס פעם ילדים. אליהו, אני צופה בו לפעמים. אני יכולה התוכן שהוא עושה. כאילו מה זה חולה, יש פוטנציאל. וגם שאתם יודעים שישחק קצת במחשב, what the fuck, כפרה עליך. דידקשן, לא צופה, לא מעניין. הוא רק עושה פורטנייט, הוא לא מעניין אותי באמת. אני לא יודע מי זה. דניס 10 מתוך 10 של בן אדם. אם הייתם מדרגים את זה באמת לפי אישיות, הייתי נותן לו אפילו יותר מהמלך שבמלכים ויותר מהמלך שבמלכים כפול 10. הבן אדם מלך שבמלכים, אבל באמת אם זה לא בתור אישיות אני נותן לו, יש פוטנציאל. אני לא יודע סרטונים עכשיו הוא עושה, הוא לא כזה מעניין אותי, אבל בסדר. שוגר זזה, לא צופה, לא מעניין. לא יודע מי זה. זה ודימו, הוא ממש מצחיק, הוא סבבה. אני יכולה התוכן שלו, אחלה של בן אדם. אני לא יודע כבר גם מי זה. מי זה? אחי, what the fuck, כמה אנשים שאני לא מכיר יש לי פה. גם אותה אני לא מכיר. גם אותה. גם אותו. גיא פדוליץ' 10 מתוך 10. אין תיאור אחר לתאר את זה. הבן אדם באמת מצחיק את כולם. בן אדם סוף סוף חזר לפאקינג יוטיוב. אחרי 20 שנה שלו. 10 מתוך 10, אני חולה על הבן אדם הזה. יודע להצחיק, יודע לעשות פה הרבה דברים. גם הכתר הזה, אני לא יודע מי זה. נונסטופ גיימינג, תחליף כבר לוגו אחי, אתה כבר עם איזה 4 שנים שם עם הלוגו הזה. 10, לא, אפילו לא, אני אתן לו, יש פוטנציאל, לא. לא, כן, הוא סבבה, הוא ממש סבבה. הוא בן אדם שבאמת יודע, אפילו אני אתן לו טוב מאוד.
באדם שהוא באמת יודע להצחיק את הקהל שלו, יודע באמת, אני יכולה בעיקר על סרטוני המונגה שלו, אבל הוא בעיקר תוכן לילדים. אם הוא יקלל, יהיה לו בערך עכשיו איזה 20,000, לא, איזה 20,000? 400,000 סאבים עכשיו, ואני רציני, וזה ממש הרבה, ושר שלום, אני לא צופה, לא מעניין אותי. אבא קרייר 10 מתוך, סתם, לא יודע מי זה. גם הוא, אני לא יודע מי זה. וואט דה פאק, כמה אנשים אתם מביאים לי שאני לא מכיר אותם. מישל טרוני, אותו דבר כמו דניס, אז גם הוא, יש פוטנציאל, וזהו. עידן כרמלי חולה התוכן שלו. לא כזה מעניין, אבל זהו. זה מה שיש לי באמת לומר. יש פוטנציאל, אני כבר לא צופה, פעם הייתי צופה משהו עם הכסף. עם 1,000 שקל, לא זוכר כבר איך קוראים לו. זה בקסטר, אני לא צופה, לא מעניין אותי. אפילו חרא של בן אדם, כי הוא רב עם רונן. אסם רויאל גם, חרא של בן אדם, זייף הגרלה פה עם רייג' גיימינג, הנה אני כבר אעביר אתכם לפה חמודים. שירי, מזייפים מלא הגרלות, מה זה הגרלה? שירי, אני גם לא צופה, לא מעניין, וואט דה פאק? בוטיניו, צופה בו רק באמונגס, יש פוטנציאל, אני חולה על הבן אדם הזה, באמת שזה בן אדם כאילו שיודע לדבר לקהל, אבל הוא לא, נגיד בתור אימפוסטר באמונגס, הוא לא יודע שחק, אם הוא שקט, תדעו שהוא ישר אימפוסטר, יוטיוברים, תדעו. נוטה טאקו פעם היה מצחיק תרצח, חולה הבן אדם הזה, אבל גם יש פוטנציאל, אתה כבר לא עושה שום סרטון, לא כזה מעניין אותי. עכשיו אני לא יודע מי זה, אין לי מושג מי זה. באמת שאין לי מושג, אני מביאים לי פה טופי טיפו פוטי טיפי, נכון, פוטי, כמה זמן לא צפיתי לך בערוץ. אתה לא צופה אחי, אתה לא מעניין אותי, אתה לא זוכר כבר מי אתה ואמא שלי. אני לא זוכר מי זה, אז אני אעביר אותו לפה. גם הוא, אני לא יודע בכלל מי זה, גם זה. ודה כהן חרא של בן אדם, לא צריך אותו בחיים האלה. לקח לי 600 שקל המניאק הזה. ובאמת עומד לצאת עליו האמת האיומה על דה כהן. לכו תצפו עוד מעט, זה באמת יצא בקרוב. אשמח מאוד שתצפו. ואת הווילה אני באמת לא צופה, הוא לא מעניין אותי. פעם הייתי צופה לו באיזה 2-3 סרטונים של אמונגס אם אני לא טועה, אבל באמת זהו, חוץ מזה אני כלום. וסייקניק, יש פוטנציאל. הוא עושה רק פורטנייט, שיעשה קצת אמונגס באמת שאני אצווה בו כל יום. וזהו, דן, גם פורטנייט לא מעניין, גם קיפסטיים, סוף מישהו שבאמת אפשר לדבר אליו, באמת קל טוב. אז באמת, קיפסטיים הוא באמת אחלה של בן אדם. אני פעם הייתי צופה בו שהוא היה עושה מיגל, הוא סבבה, אני יכול שהוא פעם היה עושה מתיחות, זה ממש מצחיק. וזהו, חמוצי גם, יש פוטנציאל שיפסיק לעשות ברולסטאר, זה לא מעניין אף אחד, כפרה עליך. זה כאילו פאקינג 140,000 ציפיות של אמונגס, אתה עובר לברול סטארס אומייגאד אחי, תנפץ עליי משהו. קיצור, אתה עובר שנייה לאמונגס ויש לך 140,000 צפיות, פתאום אחרי 2 שניות אתה עושה ברול סטאר 2,000 צפיות מקסימום אחי. וזה מה שזה, ופריזי גם אותו דבר, לא מעניין אותי, יש פוטנציאל. טופוף, אני לא זוכר מי זה הבן אדם הזה, אבל אני זוכר שהוא מיינקראפט. אז זה כבר אומר שהוא לא מעניין אותי, לא יודע מי זה, אייל רז 10 מתוך 10, מצחיק את הקהל שלו, הוא יודע באמת לעשות תוכן שבאמת מצחיק, אבל אני לא צוחק מזה, אבל בכללי, הוא באמת יודע להצחיק את הקהל שלו, וזהו, זה באמת מה שאני חושב על אייל רז. וטוב גיק, אני אתן להם, לא צופה לא מעניין. צופה לא מעניין, זה טוב להם. למה מי הם בכלל שהם יקבלו לי את הבקשות? שהם ישמעו את זה. אז, אני גם לא יודע מי זה, גם הוא. מרתף, לא צופה לא מעניין, אימא'לה.
זה מקריטה 10 מתוך 10, אבל כרגע הוא סבבה. אני יכולה לתוכן שהוא עושה רק של המונגס, אז זה אומר שגם יש פוטנציאל. כפרה לך, תפסיק פאקינג כמו מיינקראפט, אתם מבינים שזה לא מעניין אף אחד. אני לא יודע מי זה, נראה לך, לא יודע מי זה באמת. חן בסט, לא צופה, האמת היא חרא של בן אדם, הוא מקלל את הצופים שלו, זה משהו שבאמת לא אופייני לו, או ליוטיובר כה אחר, כמו פדיקסול, זה לא יפה שהוא ככה יורד על צופים שלו. בכללי, חן בסט מקלל ככה את הצופים שלו בחופשיות, שזה ממש לא נעים לצופים בטח. שחר סויקיס, לא צופה, לא מעניין, לא יודע מי זה. פסטיבייב, גם לא צופה, לא מעניין. אפילו אני הייתי נותן לו חרא של בן אדם, כי הוא גם זאף הגרלות. אני הייתי פעם אחת אמור לזכות, והוא באמת לא קיבלתי כלום. פייר וולף, באמת 10 מתוך 10, איפה אתה? תקבל אפילו טוב מאוד. אתה באמת הסבבה כזה, באמת שכאילו אתה מטורף. סליחה, אתה טוב מאוד אחי. אני יכולה לתוכן שאתה עושה של פורטנייט, אם אתה עושה פורטנייט זה מצחיק. לא, אני אוהב יותר את התוכן שאתה באמת כאילו עושה את איך קוראים לזה? איך קוראים לזה? וואי. שתרמתי ליוטיוברים וניסיתי ואם הם עושים משהו הם מקבלים מאוד כסף. גם של בן אדם הוא... אבל לא צופה בו, הוא לא... גם אם הוא עושה המונגס, הוא לא יהיה מעניין אותי, כי אני באמת לא יודע מי זה באמת כאילו. אבל זהו, חוץ מזה אחלה של בן אדם. אני גם זוכר שמת לו החתול לא מזמן. אבל אחלה של בן אדם, יוני טובים. אתה לא כזה מעניין, כפר עליך. פעם אחרונה שצפיתי לך בסרטון, זה היה סרטון של אם אתה מקפיץ כל שקל, כל שקל, כל כדרור, שקל אחד, שזה ממש היה כיף. אבל גם עכשיו שדוסקופ, אני לא זוכר כמה זמן לא צפיתי בו, אבל הוא סבבה. אבא שלו גם נפטר לו מזמן, שזה כבר באמת ממש עצוב. אחלה של בן אדם, אחלה 10 מתוך 10. יודע, הצחוק שלו מצחיק אותי תמיד, נודר. וקיצור, כל מה שפה, באמת שזה הרשימה שלי להיום. זאת בדיוק הרשימה. בואו אני אפילו אקטין לכם את זה, יהיה לכם. בואו אני אקטין לכם את זה, כי למה לא? בואו אני אקטין לכם את זה. זאת הרשימה שלי, חברים. חברים, זאת הרשימה שלי. שכחתי תחרות. זאת הרשימה שלי. כל אלה באמת היוטיוברים הכי טובים, הכי סוסים, אלה הכי פחות. פאק. שנייה, what the fuck? קיצור, אלה הכי סוסים, אלה הכי גרועים, אלה לא צופים, לא מעניין אותי. אלה כאלה יש להם פוטנציאל שבאמת כאילו אם הם יעשו את זה באמת שאני אראה את הסרטונים שלהם, הם סבבה, הם באמת כאילו יודעים לעשות תוכן, אבל לא בגיטה ממש טוב, שאני לא כזה אוהב. גם הם ממש טובים, הם באמת כאילו באמת יודעים לעשות כל מיני דברים שזה ממש מצחיק. אלה הטיפ של הטופ, שזה פדיקסל, רונן, ג'י, אורי ורד, שובר מסך, רוי, רדאר, TGI, שיח פיננסי, דין ודברים, מליאור בילוקס, אייל רז וגיא פדוליץ', שהם באמת הטיפ של הטופ. חברים, אם נהניתם באמת מהסרטון הזה, באמת פרגנו לי פה בסאב ובלייק. אני הייתי ג'וקר, אתם כבר כנראה יודעים, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה, יאללה, ביי.